היום פורסם דוח של סטארט-אפ ניישן סנטרל עם נתונים מזעזעים בנוגע למצב ההייטק הישראלי. אותי אישית, הנתונים לא הפתיעו, כי אני שומע את הקולות ואת התסכול מצד יזמים וקרנות ובחירי התעשייה כבר חודשים. אבל זה נראה, לצערי הרב, שהנזק של מהלכי ממשלת חורבן הבית מתחילים לחלחל. והבעיה היותר גדולה זו רק ההתחלה. הקטר של המשק בדרך להיות טיטניק, או כמו שאומרים, המצב פטטה. למה? הנה קצת נתונים. ברבעון הראשון של 2023 היה הרבעון הנמוך ביותר מבחינת היקפי גיוס מאז רבעון שלישי של 2018. ואם מנטרלים 3 גיוסים חריגים בגודלם, אז אנחנו בכלל בהתרסקות של שנים. לא ירידה, התרסקות. יותר מ-75% ירידה מהממוצע השנתי של 2021, יותר מ-60% ירידה מהממוצע השנתי של 2022. רק 112 סבבי גיוס, שזה הנתון הכי נמוך מאז 2014. אתם מבינים מה אני אומר? אז נכון, ההייטק העולמי לא בשיא. אבל גם בהשוואה העולמית, השיתוק בישראל הוא חסר תקדים. ולא, הוא לא נובע מזה ששמאלנים מוכרי ישראל הולכים ומלכלכים על ישראל בעולם ומונים מכסף להגיע. נהפוך הוא, זה מה שמכונת הרעל רוצה שתחשבו. היזמים וקרנות ההון סיכון הם היחידים שעוד איכשהו מנסים לשכנע בחול שיש מה לחפש בהשקעות בישראל. זה נובע המצב מזה שגופי השקעה בינלאומיים באמת חוששים מהמצב בישראל ומההתנהלות המופקרת של הממשלה. הם רואים ממשלה שדוהרת לשנות את מבנה המשטר בישראל. הם רואים ראש ממשלה עייף ומבולבל שמפטר את שר הביטחון בגלל שהוא מטריע על סכנות ביטחוניות בתקופה רגישה ביטחונית. הם רואים שרים מטורללים שעולים לכל מיני התנחלויות מבודדות ותוקפים את הממשלה שהם חברים בה. הם רואים ניסיונות להקים מיליציות צבאיות לשר לביטחון לאומני. הם רואים מהלכים הזויים. אז איזה אינטרס יש להם להכניס לכאן כסף? שום אינטרס. אל תתבלבלו. עם פולין והונגריה עוד איכשהו הצליחו לשרוד כלכלית למרות שהם כבר לא באמת דמוקרטיות, אנחנו לצערי הרב נתרסק הרבה יותר חזק והרבה יותר מהר. למה? כי אנחנו לא חלק מהאיחוד האירופי. אנחנו מדינה גם שהרבה מדי אויבים בעולם מחכים לנו בפינה ומחפשים לרגע שנחלש ואז הם ינדו אותנו. אנחנו נהפוך לצערי להיות אולי ונצואלה או טורקיה, לא הונגריה ופולין שהן בעצמם לא להיט. מצבנו יהיה יותר גרוע. ואלו שצופים בי ואומרים מה שהתרסק ההייטק, כל האשכנזים הפריבילגיים יפסידו כסף, לא אכפת לי. אני רוצה להזכיר לכם שההייטק זה לא צפון בונים בתל אביב שאוכלים במסעדות. ההייטק הישראלי זה מה שמאפשר לנו לקנות טילים לכיפת ברזל, לשלם משכורות לחיילים, לשלם משכורות לשב"כניקים, לממן חדרי לימוד, לממן חדרי מיון, לממן ביטוח בריאות ממלכתי, לממן חינוך חינם. ההייטק הישראלי זה מנוע של מיסים וערך למדינה, שמממן בעקיפין או במישרין חלק גדול מאיכות החיים שיש לנו כאן. במילים אחרות, התרסקות של ההייטק היא התרסקות של הכיס של כולנו. אבל היי, העיקר שיהיה לבן גביר צבא פרטי, שביבי יסדר לו הרכב נוח לערעור, שהמשיחיסטים והמנהיגים החרדים יהיו מבסוטים ויעזרו לביבי ממה שצריך. אז מה אם אנחנו החמורים נדפק בסוף בגלל זה על מלא מלא.